היום הזה כל כך חשוב? למה כל כך חשוב לבוא אל המקום הזה? אז אני אקרא לכם כמה פסוקים. אנחנו עומדים לפני חג הפסח. י' בניסן, התחיל חג הפסח, הצטוו לקחת את קורבן הפסח. זוכרים, אני קורא לכם מספר שמועות, פרשת בו. בני ישראל יוצאים מתוך ממצרים, ואז אחרי שהם יוצאים ממצרים, התורה מצווה את היום הזה, הקדוש ברוך הוא מצווה לזכור לדורות, והגדת לבנך ביום ההוא, אני קורא מספר שמות פרק י"ג, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. בליל הסדר זה הגדה והגדת לבנך, ומה המטרה היא? והיה לאות על ידך ולזיכרון בין עיניך, למען תהיה תורת אדוני בפיך, כי ביד חזקה הוציאך אדוני ממצרים. הנה המילה זיכרון, לזיכרון. אתה צריך לזכור לדורות את היום שיצאת ממצרים, ולכן מצוות והגדת לבנך היא בליל ט"ו ביום שיצאנו ממצרים. ברוך השם, כבר שלוש שנים זכינו לחדש את זה ונשמות בני ישראל, נשמות יהושע. אני בטוח יש שמחה גדולה שאנחנו לא שוכחים את היום הזה, אנחנו מגיעים למקום הזה. ואני אסיים בזה שכתוב, יש ברוך השם, ובעזרת השם נתפלל שבשנה הבאה המקום הזה יהיה מוצף באלפים ורבבות בעזרת השם, ונזכור שהמטרה הגדולה של האירוע הזה ושל פסח ושל כל הדברים דווקא כתובה כאן, לא במצרים, אלא כאן בקריאת הירדן בספר יהושע, למען דעת כל עמי הארץ את יד אדוני כי חזקה היא. המטרה היא לא רק בשביל עם ישראל, אלא בשביל כל העולם כולו. חג שמח. אני לא אומר חג שמח על פסח. חג שמח על היום. היו ברוכים. יישר כוח. יישר כוח. יישר כוח. חג היא. תפילה לשלום המדינה. איך אתה מסביר בכל זאת שהמצווה הוזנחה? כשעם ישראל היה בגלות הוא שכח הרבה דברים. הרבה דברים בזכות. והתפקיד שלנו זה לחזור ולהזכיר ולחדש. וכחזרנו לארץ ישראל וחזרנו ליריחו וחזרנו לירדן, ולצערנו עדיין חלק גדול מעם ישראל חי בפוניבש ובמיר ובגור ובבלז. הם לא חיים בבני ברק ובירושלים, גור ומיר ופוניבש, אבל אנחנו חיים ביריחו, בחברון, בשכם, בירושלים. זה מה שצריך להגיד, שכוח. צריך להזכיר, סליחה, צריך להזכיר את הרב אבינר, שבזכותו אנחנו קיימנו, אנחנו חזרנו ומקיימים את האירוע הזה. מה קורה עם י' בניסן? למה אתם לא מציינים אותו? ראינו אותי בגלי צהל על מה שאנחנו עושים עכשיו במוצאי שבת, אמרתי שכנראה גם חג צריך מזל. ליפול בערב פסח זה לא מזל הכי גדול. אנחנו לא מבטרים. אנחנו לא מבטרים. תפילה לשלום המדינה, מקהילת החזנים הישראלית בת קול, מחיאות כפיים, ומקהילת הילדים של מקהילת קורא. הימים גלו מהארץ שלהם, אבל אף אחד לא חזר לארץ שלו אחרי שהוא גלה ממנה. העם שלנו, זה דברים של סבא שלי, זיכרונו לברכה, דוקטור יהודה מוריאל. העם שלנו גלה מהארץ וחזר אליה לא פעם, לא פעמיים, שלוש פעמים. שלוש פעמים, פעם ראשונה זה עכשיו. אחרי מצרים, כניסת הירדן, חזר לארץ. פעם שנייה, 70 שנה בארץ גלות בבל. פעם שלישית, הגדולה מכולם. 2,000 שנה. כמו שכתוב בתנ"ך, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך, ומשם ייקחך ויביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק, ליעקב, והרבך תהטיבך, והרבך מאבותיך. הנה אנחנו רואים. Oh!
בירושלים, שזה יפה מאוד, אני חושבת שיש משהו הרבה יותר גדול מזה. עם קודש בארצנו, ולבנות את מקדשנו. בעזרת השם, ישר כוח. להיות עם קודש בארצנו, ולבנות את מקדשנו. ישר כוח, כל הכבוד. Anglit.
עם המילים החדשות. שנה הבאה, תשאירים בעצור שנה הבאה. למה, מה אתה יודע שנה? רגע אחד, אני רוצה... להיותם קודש, להיותם קודש. חברים יקרים, לאירוע הזה צריך להודות למועצת בנימין. מועצת בנימין. מועצת בנימין שלקחה אותנו תחת כנפיה, ובעזרת השם שיזכו לבנות עוד פעם את בית המקדש בחלקו של בנימין. בעזרת השם.